כל חודש צילמתי עוד חפש שם כיפה. אחד קונה תפילים, וחפש אחר עם ציצית מתחת לחולצה. לא הנחתי אדם בבית המדרש ויצאתי, ולא שחתי שיחת חולים. על ישראל. אישקה, תפסיק לצלם, ביקשתי ממך. אני רוצה לדבר בשקט, תפסיק לצלם. בסדר, דברנו. בסדר. כשאני רוצה אותך, אנחנו מדברים בשקט. אישקה, תכבה את זה ותפסיק את ה... מה הבעיה? אתה תצלם, אני אומר לך, אני אשבור לך את העסק הזה. אשבור. עד עכשיו היינו חברים. אני יכול לדבר איתך בשקט, דבר? כן. אני יכול לדבר לרגע. אישקה, אני לא הופך את איילת השחר לאתר של החבורה בצפת שהופכת את איילת השחר למרכז שלה. לא יהיה דבר הזה כאן. זה לא יבנאל כאן, זה לא כאן יהיה, נו. אני פשוט גיליתי את זה מאוחר מדי, ואני אומר לך, אני לא אתן לזה יד. לא, אני אומר חזרה בתשובה, כתופעה באיילת השחר, היא לא קשורה לשיעורי תונח האלה של ישראל. היא קשורה לתפיסה של אנשים שיש להם חולשה זמנית מכל אחד מסיבותיו האישיות שלו, הם תפסו אותם, רק החלשים הולכים, החזקים לא באים אליהם. כל החפסניקיות הזאת וכל ה... הגיעו מכל מיני דברים כאלו. חבל, מה אני אגיד לך? לי זה חבל. מה זה חבל? זה לא חבל, כי קורה פה משהו שהוא יפה בסך הכל. מה זה יפה? אתם עושים דבר, אתם עושים טעות לפי דעתי. מה יפה? החזרה בתשובה, אני רוצה לשאול, מה יפה? מה יפה? זה שנפגשים אנשים בערב, בלי שנאה שיש פה כל כך הרבה בקיבוץ. איש כבדי גמרנו, חייך. אני לא מבין למה אתה לא רוצה שידור תורה. אני לא רוצה שזה יהיה אתר חזרה בתשובה, זה הכל. בסדר, את זה הבנתי, אבל זה לא חזרה בתשובה. לפי דעתי זה שיעורי תורה. חזרה בתשובה בצורה גלויה לגמרי. טוב, בסדר, אנחנו סתם, תוכנים מים. אתם מצד אחד, והג'יהאד האסלאמי מצד שני, בעברית אומרים, זה בדרג מדאונד אוף דקורציה. למי? למה צו הרחקה? מה עשיתי? לא נורמלי. מי? אתם? היית מזכיר קיבוץ, מה היית עושה? מעיף אותך. מעיף אותנו? טוב, בתור חבר. נו?